לפני כמעט עשור אחד המנטורים שלי אמר לי משפט חכם מאוד. אמר לי, חיים, ההבדל העיקרי שמפריד בין מישהו שהוא מצליח למישהו שהוא לא, היא המהירות בה הוא קופץ מכישלון, טעות שהוא עשה, למצב שבו הוא מנסה שוב, מנסה משהו חדש. ויש נטייה, וזו הייתה נטייה שלי לאורך שנים, כשבכל פעם שעשיתי טעות, או קיבלתי דחייה, או קיבלתי סירוב, או קיבלתי לא, או עשיתי פשוט טעות, פשוט טעיתי. הייתי אוכל לעצמי את הראש, איך גרמתי לזה לקרות, מה עשיתי לא בסדר, למה זה קרה. הייתי תוכן את המוח שלי, אם אפילו הייתי מפסיד כסף, או אם זה היה דחייה עם בחורה, או אם זה היה ציפייה ממישהו או מישהי שהתאכזבתי. והייתי אוכל לעצמי את הראש לגבי זה. מה שקרה עם כטבע הדברים, ככל שנהייתי עסוק יותר, אם זה עובדים, אם זה עסקים, פרויקטים שאני עושה, אנשים רבים שנכנסו לחיי, זה גרם עקב אובססיה ומסיביות, זה גרם אין זמן, אין פריבילגיה לחשוב על טעויות יותר מדי, על כישלונות, אלא יש נדרשת זריזות בין דבר לדבר, קדימה לקפוץ לדבר הבא. כי בסופו של דבר לא משנה כמה כואב הכישלון, לא משנה כמה מעצבן הטעות שעשית, מה שמחכה, בין אם זה מחכה לך 5 דקות או 10 דקות או 10 שנים עד שתתאושש, עדיין מחכה לנסות שוב או להגיד עוד פעם, לנסות עוד פעם או לקנות עוד פעם או להשקיע עוד פעם או לבקש עוד פעם או להציע עוד פעם או לגשת עוד פעם. זה תמיד יחכה, הפעם הבאה תחכה שוב, הפעולה תחכה לך עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה לא ייגמר. זה לא ייגמר אף פעם, אף פעם, אף פעם, היא תמיד תחכה. הרבה אנשים אוהבים להישאר ברווח של בין הכישלון לפעם הבאה, והם תקועים ברווח של הדרמות, של הסבל, של התסכול, של הכאב. וזה כתבה שכתבתי למטה, ארוכה מאוד, על הנושא של איך לצאת מהרווח הזה, ולקבל גם קיצור דרך לשבור את הרווח הזה, ותמיד לקפוץ לפעולה הבאה בלי לחכות בכלל. ואחד מהדברים שעזרו לי זה שריר מנטלי שפיתחתי ככה תוך כדי עשייה, שכולל בתכלס 3 דברים עיקריים. הוא כולל דבר ראשון, מה לא קורה יותר לאבא, זאת אומרת מה אני משפר לאבא, ואני רושם את זה על דף, כי בראש שלו נחשב, אני רושם את זה על דף, מה לאבא אני משפר. דבר שני שאני עושה זה מה אני קולט שכבר מגיע, זאת אומרת מה אני קולט שכבר יידרש, אוקיי? לנסות עוד פעם, או להגיד עוד פעם, או לוותר על ההשקעה, על הכסף הזה, או אוקיי, להרים ידיים, להגיד שהפסדתי, מה נדרש כרגע שאני שם לב אליו. והדבר השלישי זה מאוד מאוד חכם, מעט מאוד עושים את זה, איפה ההזדמנות פה ואיך אני מנצל את זה, איך אני מנצל את זה ללמידה שלי, לפתחות שלי, ליצירת הכנסה, שירות נוסף, מקור הכנסה נוסף, אופציה חדשה, העלאת סטנדרטים, איך אני מנצל את זה. זה לא סתם שאומרים שבכישלונות ובטעויות יש הזדמנויות יקרות מאוד, שאני יכול להגיד באופן אישי שרוב ההצלחה שלי בכל תחום בחיים שלי לא נבע כי הצלחתי, נבע כי התעצפנתי, טעיתי, נכשלתי, דפקו אותי, דחו אותי, הרזבו אותי, ומשם הגיעו ההזדמנויות. הבעיה במשפטים ובסלוגנים יפים כאלו זה שרוב האנשים הולכים ונרדמים עם הסלוגן, שמה שנדרש זה ליישם את הסלוגן. אז אם אתה נהנה מסלוגנים, או אתה אשכרה מיישם אותם פרקטית יום אחר יום. זהו, לפעמים אני חיים כהן, צאו מהרווח, תחזרו לעשייה, ומי שבעשייה היום בוס.